שלום, כאן סולו לימודי עיצוב גרפי, אנחנו בית ספר שמלמדים אונליין דרך האינטרנט את מקצועות העיצוב של גרפיקה ומחשבת, עיצוב, חוויית משתמש וכמובן תקשורת חזותית. הלימודים נעשים בתוכנת הזום דרך חיבור מרחוק ללימודי תעודה ותיק עבודות שנעשה איתכם לכל אורך הלימודים. מה שאנחנו הולכים להראות לכם היום זה לא איך עשינו את כל הגרפיקה, אלא איך אנחנו עשינו בכלל את האפקטים האלה, שעל זה אתם תוכלו בהחלט לקחת את זה לכל מקום שאפשרי. אז נוכל לראות פה הרבה צבעים זוהרים והמון המון דברים יפים, אז בואו נראה איך אנחנו עושים את זה. יש לנו כאן איזשהו אפקט קטנטן שעשינו, בואו נשים אותו אפילו בצד, ונתחיל. אז קודם כל יש פה את הקטע של השקופיות בחלון השכבות, הסרטון הזה לא מתאים למתחילים, אלא לאנשים שקצת יודעים שכבות. ואם אין לכם את חלון השכבות, Windows ו-Layers. אז מה שאני עושה פה, אני פותח פה שכבה, אני יכול לבוא עם ה-Lasso Tool, אפילו לסמן לי את האזור שאני רוצה להבהיר, או לשחק איתו, ויש פה אפקט ממש נחמד, פילטר, לא פילטר, יותר שקופית, הדודג'. אני בוחר לי כאן בצבע מסוים, ואני אלך כאן לצבע נגיד צהוב, או אפילו טיפה יותר בהיר, שייתן לו את הצבע הזרחני יותר. ואני אומר לו כאן, אוקיי, פתחתי כאן שכבה, את המילוסטי שיפט בקספייס, או אדיט ופיל, בשכבה נפרדת. וכאן בנורמל יש לכם כל מיני פקודות ממש נחמדות, אפשר ללכת לקולור בורן, אפשר ללכת לסקרין, ואנחנו הלכנו פה לקולור דודג' באמת כדי להביא את הצבע האש הזרחני, כדי להביא באמת את העומק. מה שנשאר לנו זה לבוא, אם אנחנו רוצים ממש להוות את זה, ללכת לאדיט, פרי טרנספורם, או לטרנספורם עצמו, וללכת לפקודת וורפ. מה שהוא עושה לי, הוא באמת מאפשר לי להוות את זה איך שאני רוצה, כדי לתת לו את הסגנון של הגרפיה המחוספס. נוכל לראות שגם פה הדברים ככה יושבים לנו בצורה לא הכי נכונה, ואנחנו פה באמת הגענו לסגנון אחר יותר, יותר זרחני, יותר אשי. אנחנו פה בסוף מאשרים אותו למעלה. גם כאן אנחנו יכולים לראות שעשינו כאן איזשהו משהו חמוד. אנחנו באנו לפה ונוכל לראות שהדברים פה הם גסים ומחוספסים באמת כדי לראות, ואפשר לראות גם את העבודה של הדרופ שדו והצללות והעומק וכל מיני משחקים נוספים. שוב פעם פתחנו שכבה, באנו, יצרנו לנו איזשהו משחק עם ה-Lasso Tool, ככה בקטנה, נלך על אותו גוון, שוב פעם פתחנו שכבה, Shift ו-Backspace או Edit Fill, ניתן את אותו צבע שהשתמשנו קודם, ופה אנחנו הולכים ואומרים לו את ה-Color Dodge, הוא ממש ממש נחמד, אפשר לתת פה גם אפקטים אחרים, אם אנחנו רק רוצים, נוכל לראות את כל השקופיות שהוא יוצר לנו, ממש ממש דברים יפים, רק פשוט לשחק עם זה. בוא נלך לכל העובדות שלנו, שבמקרה הזה זה זה, ומה שאני עושה כאן, באתי כאן ל-FX, אני יכול להגיד לו כאן דרופ שדו אם אני רוצה, כדי להביא לו קצת את ההצללה, אני אעשה לו קוטרול פלוס שנוכל לראות באמת מה קורה כאן, ואם אנחנו נלך לבבל ואמבוס, נוכל לתת לו גם כן איזשהו דאון או אפ, באמת כדי לתת לו את האפשרות הזאת. כמובן שאפשר כל הזמן להחליף את השקופיות אם אנחנו רוצים, אפילו לדיזולף, שזה מאוד נחמד, ואם אנחנו נגיד רוצים לחזק שקופית, או כל דבר אחר, אנחנו יכולים לעשות ממש משהו נחמד, לוקחים את השכבה שלנו, ואותה אני משכפל אותה על עצמה, על ידי יצירה של, סליחה, על ידי זריקה של השכבה על הפלוס כאן, ואז זה יוצר לנו את הדבר הזה, וגם אותו אפשר להחליף לשקופית אחרת אם אנחנו רוצים, ועוד, אם אנחנו רוצים color dodge או lighter, ובעצם קיבלנו את הדבר הזה. אז אם אתם רוצים לראות עוד טיפים, עוד טריקים, אתם מוזמנים לבקר אותנו באתר של סולו עיצוב גרפי, יש לכם אינספור סרטונים וטיפים מדהימים על עולם העיצוב הגרפי. שלכם שבוע טוב בסולו לימודי עיצוב גרפי. ביי ביי. שלום, אנחנו בית ספר סולו, לימודי עיצוב גרפי אונליין, בית ספר שמלמד דרך תוכנת הזום את מקצועות העיצוב הגרפי, תקשורת חזותית, גרפיקה וכמובן חוויית משתמש UI ו-UX. כיום אנחנו הולכים להראות לכם טיפים קטנים על תוכנת האילוסטרטור, מה אפשר לעשות בכמה דקות,
ומה שעשינו כאן זה טקסט עם קווים בפנים ומסכה ואיזשהו עיוות קל שנעשה גם על הטקסטים. אז בואו נתחיל. הסרטון מתאים גם למתחילים וגם למתקדמים. נסביר בהרחבה איך עשינו את כל הדברים האלה. אז קודם כל פתחנו באמת את תוכנת אילוסטרטור ופתחנו דף A4 לרוחב. אני אקח את כל מה שעשיתי פה ואני אשים אותו כאן בצד. ונקליד פה איזשהו משהו קטן. בואו נרשום כאן WER, מה שאני עשיתי קודם, וניתן לו כאן גם צבע אחר, שיהיה לנו לבן או חום, זה ממש לא משנה. כמובן אנחנו נחליף כאן את הפונט, אני מגדיל אותו עם החץ השחור, ונותן לו שיפט, אפשר גם להשאיר את הפונט הזה, אפשר באמת לדגום כאן את הפונט שאנחנו עשינו קודם, בואו נראה אם אנחנו יכולים לדגום אותו, יושב לנו כאן, ואני יכול לקחת את כל זה, ופשוט לדגום אותו עם הדוגם שלי ישר מהפונט הזה, והוא הביא לי אותו. יש לי כאן כלי של דוגם. הקפסוק שלי לחוץ, לכן לא ראינו את הדוגם. ברגע שהטקסט מסומן לי, אני יכול לדגום את זה מכל מקום אחר, וישר מביא לי את זה. אז בואו ניקח את זה ונשים בצד. אז יש לנו כאן טקסט, יש לנו כאן עוד כל מיני דברים ממש נחמדים, אפשר אפילו למחוק את זה, נשים אותו כאן בצד. בואו נראה איך עשינו את המניפולציה הזאת, שבעצם הכנסנו קווים וכל מיני דברים נחמדים. אני לא יודע אם אני אגיע בדיוק לזה, אבל אנחנו נעשה ביחד משהו דומה, כי זה משהו שעשיתי קודם. אז בואו ניקח לנו סתם איזשהו נגיד ריבוע, וניתן לו כאן צבע נגיד קרמי, משהו כזה, שיהיה לנו פחות או יותר, בוא ניקח הנה, הגוון שאנחנו יצרנו קודם, ואם אנחנו רוצים ממש לדגום את הדבר הזה, אנחנו יכולים תמיד לבוא ופשוט לדגום אותו עם כלי הדוגם שלנו ישר מהקו, והוא ייתן לנו את זה, בדיוק. עכשיו, מה שאנחנו עושים, אנחנו הולכים ליצור פה איזושהי סתם דוגמה, מניפולציה של סיבוב של הריבוע, אני עשיתי לו מכה שם, אני סימנתי אותו, הייתי על החץ השחור, מכה שם אני טרנספורם ורוטייט, ואני יכול להגיד לו פה נגיד 20, לפני שאני מאשר, אני בעצם רואה מה הוא עושה לי כאן. בואו נגיד לו נגיד כאן copy, control D, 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 עד שהוא בעצם מסתובב. לוקח את כל זה, אני עושה לו כאן איזשהו גרופ קטן. איך אני עושה את זה? פשוט מכה שימני וגרופ. הדבר הכי פשוט שיש בתוכנות הגרפיקה זה לשכפל את זה, אם זה Macintosh זה option, ואם זה PC זה command, alt, ואז אנחנו פשוט לוקחים את כל זה ומשכפלים אותו. כדי לקבל את כל קשקושים, אפשר גם לסובב אותו, תת לנו פה עוד כל מיני דברים ממש נחמדים, העיקר להגיע לדבר הזה שהכל כזה מלא. לא יצא לי אותו דבר, אבל את הרעיון כבר הבנתם. את זה אני יכול אפילו למחוק מבפנים. בואו ניקח את זה, נשים אותו כאן, למרות שזה גם כבר מספיק לנו. שוב פעם, alt, ואני משכפל אותו. העיקר שלא יהיה לכם הרבה רווחים לבנים, שגם את זה אנחנו נגיע. עכשיו, אם אנחנו רוצים להקטין את האובי שלו, תמיד אנחנו יכולים לבוא לפה בסטרוק למעלה. סימנתי את הכל עם החץ השחור, את זה אנחנו ננעל לנו, וסימנתי את הכל עם החץ השחור, ואנחנו יכולים באמת לבוא ולהוריד לו כאן את האובי אפילו לאחד. אז עד פה סיימנו עם התרגיל הזה. אני אקח את כל זה רק מעניין של נוחות, אני אעשה לו כאן גרופ, וכבר עשינו כמה דברים. עכשיו, יש לנו כאן את הטקסט. המטרה שלנו זה להכניס את זה לתוך זה. אז אנחנו חייבים שהטקסט יהיה למעלה. אני אזיז את זה קצת, אני אבוא לפה ואני אגיד לו כאן arrange, ובוא לברינג לפרונט, ונסמן לנו את זה פלוס מינוס שישב לנו כאן. עכשיו, אנחנו רואים פה גם שעשינו הצללה, גם לזה אנחנו נגיע עוד מעט. אני אשכפל את זה רק כדי להסביר את זה עוד מעט איך עשיתי פה את ההצללה. אנחנו יכולים לראות כאן שיש לנו כאן איזושהי הצללה קטנה, גם את זה אני אסביר לכם, ככה נוכל להגיע לזה. עכשיו, יש לי כאן את כל העבודה הזאת, אני יכול לבוא ולסמן אותו, ולפני שאני בכלל עושה את כל המניפולציה של ההעתקה וההדבקה, סליחה, של המסכות, אני כבר מעכשיו אומר לו כאן edit וcopy, control וc. או קומנצי במקינטוש. אני לוקח את הכל, ממש כמו שעשיתי עכשיו, אני עושה לו, כי אנחנו רואים גם שכבר פה לא יהיה לנו את הזה, אז בואו ניקח, נשכפל אותו, אפילו נשים אותו כאן, נשים לי אותו כאן אפילו, ואת זה אנחנו נזרוק, ואנחנו עכשיו פשוט ניקח שוב פעם את הטקסט שלנו, מכה שימני ארנג' וברינג לפרונט. מסמן את כל זה, אני עושה לו כאן, עוד פעם, את הפקודת קופי כהזזתי אותו. אני אסמן את כל זה, ואז אני אומר לו כאן מכה שמני ומקליפינג מסק. אז כבר קיבלנו משהו. שוב פעם לא קיבלנו את זה כמו זה, אבל אפשר להגיע לזה.
עכשיו מה אני עושה? אני הולך לאדיט ופייסט אין בק את מה שהעתקתי מקודם, שזה היה הטקסט. אנחנו עשינו לטקסט אדיט קופי, ועכשיו אנחנו עושים לו פייסט אין בק, ואז הוא מופיע לי מאחורה. ופה בעצם נגמר לנו המתכון, אפשר לראות איך זה יושב בדיוק, אבל אנחנו עוד לא סיימנו. אני עכשיו רוצה לסמן את הכל, ממש כמו שזה, ואני אומר לו כאן טייפ וקריאייט אאוטלן, או שיפט קוטרול או, או שיפט קומן ואו. למה עשיתי את זה? נוכל לראות שפה מקודם אנחנו עשינו כל מיני עיוותים. באנו לאזור מסוים ונגענו ומשכנו בהתחלה של הסרטון. אז גם פה אני יכול לבוא לכאן, לגעת בנקודה עם החץ הלבן ופשוט למשוך. גם את הנקודה הזאת, פשוט אני מושך לי כדי לקבל, עוד פעם יש פה נקודות. שוב פעם סימנתי את ה... אפשר לסמן את זה ככה. או פשוט להתקרב עם החץ הלבן, הוא כבר יראה לכם איפה יש נקודות, מספיק אתם מקליקים בפנים, ואני יכול לבוא לפה, גם הנקודה הזאת, לסמן, אפשר לשחק עם זה בעוד כל מיני דוגמאות, אפשר לבוא גם לכלי של המעוות, ולשחק איתו אם אנחנו רוצים כל כך להוות איתו עוד קצת, בואו נלך ה-W, בואו נראה מה יצא לנו, אני מסמן את הנקודה פה, אני אקח אותו לכאן, אני אמשך אותו, לא את זה מה שרציתי, W הזה, משכתי אותו לפה, ופה אני יכול לבוא גם כן ולשחק איתו. אממה, אני יכול לבוא לכאן וגם לקווים האלה, פשוט למשוך אותם ולשחק איתם בפנים ולקבל את כל מה שאני רציתי. אז זהו בינתיים. עכשיו אנחנו נוכל לראות שעשינו כאן איזושהי הצללה מקודם בטקסט. אנחנו יכולים לראות פה את האפקט של ההצללה. אז כל מה שעשיתי, סימנתי את הטקסט, והלכתי לפקודה של האפקט, Stylize, ופה אמרתי לו כאן את ה-Drop Shadow. זה כל מה שעשינו, ואני פתח לכם חלון, בלה בלה בלה, ותתנו שם את הערכים. אז אם אתם נהניתם מהסרטון שלנו, אתם מוזמנים לראות עוד טיפים, עוד סרטונים, עוד ממש טכניקות ממש מדהימות, באתר של מיכאל סולו, לימודי עיצוב גרפי, אתם יכולים לחפש לנו בגוגל סולו עיצוב גרפי ולקבל המון המון טיפים וטריקים על איך לעבוד בעולם העיצוב עם התוכנות גרפיות. שלכם המשך יום טוב ותודה רבה שצפיתם בסרטון שלנו. להתראות. שלום, כאן סולו, לימודי עיצוב גרפי אונליין. אנחנו בית ספר שמלמדים את מקצועות העיצוב אונליין אחד על אחד. והכל נעשה באמצעות זום, עם מורה פרטי איתך מעבר לקו, לימודי תעודה, את מקצועות העיצוב גרפי, תקשורת חזותית, חוויית משתמש ועוד. היום אנחנו הולכים להראות מה אנחנו הולכים לעשות עם שילוב של שתי התוכנות של פוטושופ ואילוסטרטור. נוכל לראות כאן שעשינו ממש איזשהו אפקט עם תמונה ויצרנו איזושהי מברשת. נתנו קצת עומק שנוצר אוטומטית עם התמונה בתוכנת פוטושופ, וכל זה דרך עבודה קלה של אילוסטרטור. באופן כללי, העבודה הזאת, למי שיודע את תוכנת אילוסטרטור, לוקח ממש לא פחות מ-4 דקות, 3 דקות, ואנחנו נעשה את זה ממש עם כל השלבים, תוך כדי הסברים ממש מקצועיים, איך לעשות את זה למתחילים וגם למתקדמים. נעבוד קצת על קיצורים, אבל בעיקר נראה לכם איך אפשר לעשות את דרך התפריטים. זאת תהיה תוצאה מוגמרת, נצטרך שיהיה לנו את אילוסטרטור פתוח, ונצטרך שיהיה לנו את פוטושופ פתוח, אז בואו נתחיל. בואו נלך לתוכנת אילוסטרטור, ושם נראה בעצם מאיפה התחילה כל הגרפיקה. הגרפיקה התחילה באמת מקטע של מברשת, מברשת מאוד חמודה, שיצרנו בצורה פשוטה, איזשהו פרח קשקוש שעשיתי, אבל בואו נתחיל ונראה איך אנחנו עושים את זה. אז הפרח הזה אפשר באמת לעשות עם מברשת או כל דבר שאנחנו רק רוצים. באתי לפה, עשיתי מין דבר כזה, מין עלה כזה קטן, חמוד, לא משהו רציני, ויצרתי לי פה כאן איזשהו עוד משהו כזה חמוד, ככה שישב לנו ככה, לא יודע אם יצא אותו דבר, אבל אני אשתדל שזה יצא אותו דבר, ואת כל זה אני הורדתי לו גם את האובי, שהאובי שלו באילוסטרטור יהיה מאוד נמוך, משהו 25 אפשר, שנראה לי שזה סבבה. מפה אנחנו נסובב את המברשת, כי אנחנו רוצים תזרימה כזאת, וכמובן נקטין אותה, כמה שיותר קטנה, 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 קטנה. בואו ניקח את ה... נקטין אותו עוד קצת, וראינו שאנחנו קיבלנו את זה פלוס מינוס, אפילו אנחנו ניקח ונמתח אותו, ואפשר לבוא לפה לסטרוק בתוכנת אילוסטרטור, וניתן אפילו איזה 0.5 אם אנחנו רוצים, ככה שהוא יהיה ממש קטן.
אז עשינו את זה ממש ככה, בצורה הזאת, ואת כל זה כמו שאנחנו רואים פה, אנחנו גוררים לתוכנת, לתוך החלון הברשז, פה אנחנו מקבלים כמה אופציות, האם אנחנו רוצים איזה סקאטר, ארט או פאטן. בואו נגיד לו שאנחנו רוצים את זה פאטן, משהו מאוד חשוב בחלון שיפתח לנו עכשיו, זה שאנחנו רוצים אותו פה במתוד, לא שיהיה נן, שיקבל כל צבע שאנחנו רק רוצים, בואו ניתן לו כאן טינט כרגע. אפשר גם לבחור את הזרימה ועוד כל מיני דברים, אפשר אפילו להחליף אם אנחנו רוצים לתת לו כאן צבע, אם אנחנו רוצים לתת לו משהו אחר או לא משנה מה, בואו נשאיר את זה כמו שזה ונגיד לו כאן אוקיי. לאחר מכן את זה אנחנו נשים אותו כאן בחוץ, ונוכל לראות שיש לנו כאן שתי מברשות, המברשת הזאת והמברשת הזאת שיצרתי. אז אם אנחנו עושים סתם דוגמה איזשהו עיגול, ואנחנו באים לפה ונותנים לו את הצבע, אנחנו מקבלים את זה, נוכל לראות את מה שקיבלנו כאן, רגע, בואו נעשה לו כאן קוטרול 0, נוכל לראות שיש לנו כאן את הזרימה הזאת, או אם אנחנו רוצים לבוא ולקחת את המברשת השנייה, שזה גם כן מה שאני יצרתי עכשיו, בואו נעשה לו איזה משהו עם שיפט, וניתן לו נגיד גם כן את זה. אותו רעיון, אותו סגנון, תלוי איך אנחנו רוצים, ואנחנו יכולים אפילו להגדיל אותו קצת, שיהיה 3, 4, כמה שאנחנו רוצים, שיהיה ממש גדול. בואו נלך לכיוון 1, שזה סבבה, נשים את זה פה, את זה אנחנו לא רוצים, ונשים אותו כאן. בואו נזרוק אותו לכאן, ניקח את זה לפה, צריכים לגעת בקו, אם לא הוא לא יזוז לכם, אם אנחנו ניגע פה הוא לא יזוז, אז צריכים לגעת בקו שלו. ממש לבוא לקו ולנסות למשוך אותו, את הקו הכחול הזה. נעשה לו כאן קוטרול 0, אפילו נגדיל אותו קצת, נקווה שיצא לי אותו דבר כמו שניסיתי קודם, ונשים אותו כאן, אפילו ניתן לו כאן, ואנחנו נגדיל קצת האובי אולי ל-3, אם 3 זה טוב, בואו ניתן אולי 2, שזה די סבבה. פה מה אנחנו רוצים? אנחנו רוצים להגיע גם כן למצב שקיבלנו פה כמו קודם, שזה נכנס ממש אחד בתוך השני. אז מה שנצטרך פה לבוא לאילוסטרטור ולראות איך אנחנו בונים את הגרפיקה שיורדת מעליון לתחתון, אנחנו נעשה לו כאן טרנספורם, נגיד לו כאן סימנתי את כל זה, עשיתי לו מקש ימני, סליחה שלא התקנתי את זה, סקייל, ופה אנחנו נותנים לו אורך קטן מ-100. ננסה 85 ונגיד לו כאן קופי, ואנחנו יכולים ללכת למערכת ולהגיד לו כאן Object Transform או Transform Again, Ctrl ו-D, שוב פעם Ctrl D, Ctrl D, Ctrl D, Ctrl D, Ctrl D, עד שהוא ממש נהפך לממש קטן. אם אנחנו מרוצים מה שקיבלנו אז הכל טוב, נוכל לראות גם בפוטושופ איך שזה יושב כאן. אני חושב שלא צריכים לתת לו פחות מ-85, בואו נתן לו כאן Ctrl Z קטן, Ctrl Z, בואו ניתן לו אולי כאן Transform, מקש ימני, סקייל, נותן 85, בוא ניתן פה 88, שיותר צפיפות. קופי, ואז קוטרול D, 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 קוטרול ו-D, ממש יהיה קטן. יופי, את כל זה אני עכשיו לוקח, ואני הולך להכניס את זה לתוך הפוטושופ. אז קודם כל בוא ננקה את מה שעשינו בפוטושופ, בוא נלך לכאן, נעשה לו קוטרול 0, ואנחנו נסגור את העין. אז פתחתי מסמך בפוטושופ, 4 לרוחב, לא משהו רציני, צבעתי בשחור, שכבה שחורה כדי לתת פה את העומק, ובואו נלך לאילוסטרטור, ובמצב הזה אנחנו לוקחים את כל זה, ואומרים לו כאן Edit ו-Copy, או Ctrl ו-C. חייבים שתוכנת הפוטושופ תהיה פתוחה, כי זה עכשיו מתקן את פוטושופ שמשהו הוא עותק, באים לפה ואומרים לו כאן Edit Paste, או Ctrl ו-V, עכשיו המערכת תשאר אתכם אם אתם רוצים את זה בלר, סמארט אופט, שבואו נגיד לו פיקסל, ונגיד לו כאן אוקיי, ונאשר למעלה עם ה-V. עכשיו מה שנשארנו זה להכניס לפה את התמונה, שגם אותה כבר הכנסתי קודם, אתם יכולים באילוסטרטור, מהאינטרנט, אני אסמן את התמונה, ואני אגיד לה כאן Edit ו-Copy, כדי להעתיק אותה, יבוא שוב פעם לפוטושופ, ונגיד לו כאן Edit ו-Paste, או Ctrl ו-V. שוב פעם אנחנו רואים ש... הוא עודכן את זה, נגיד לו פיקסלס ונאשר. אז יש לנו כאן את התמונה ויש לנו כאן את המברשת. כל מה שאנחנו צריכים זה פשוט לדאוג שהתמונה תהיה מתחת למסכה שלנו, כלומר אם המסכה שלי פה, היא יושבת פה ויושבת כאן למעלה, בואו ניקח את המסכה שלנו, מה זה? זה פה הטקסטשר, בואו ננעל אותו ונשים את זה מעל זה, אנחנו רואים את כל העבודה.
עכשיו מה אנחנו רוצים? אנחנו רוצים בעצם שהתמונה תיכנס לבפנים, ולכן אנחנו צריכים שהתמונה תהיה מעל מכה שימני, ונגיד לו כאן Create Clipping Mask, או Alt Control ו-J, וזה מה שקיבלנו. קיבלתי משהו אחר, אבל אנחנו יכולים לראות ששיחקת פי עם הנושא של הצפיפות, אפשר לסדר את זה. מה שאנחנו נעשה, נעשה את הדברים יותר צפופים באילוסטרייטור, בוא נלך לאילוסטרייטור, ואנחנו נשחק עם זה עוד קצת, קוטרול Z, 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 עוד קצת, ובואו נעשה לו אולי גם שיהיה פחות צפוף, אפשר ללכת למברשת שלנו, שזה בעצם, אנחנו מסמנים אותו, מקליקים פה דאבל קליק על המברשת, ופה אנחנו יכולים לבקש שהכל יהיה פחות צפוף, אנחנו יכולים פשוט לסמן אותו ככה, אנחנו רואים בדיוק מה קורה, זה פחות גדול, וזה ממש יותר קטן, אנחנו מסמן אותו ככה, איך שאנחנו רוצים, את הצפיפות שלו, אומרים לו אוקיי, apply to stroke, ושוב פעם בואו נעשה לו transform וscale, אפשר לשחק עם זה באמת כמה שרק רוצים, במקום 85 בואו נגיד לו 95, נעשה משהו יותר רציני, copy ונעשה לו control d, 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 ואנחנו נקבל משהו יותר יפה, ממש, עד שאנחנו נקבל, אפשר לשחק עם זה, לעשות צורות אחרות, וממש דברים ממש יפים, ניקח את כל זה, נגיד לו כאן edit וcopy, נלך רגע לפוטושופ, ונחלץ את המסכה שלנו, הוצאנו אותו, פה אנחנו נגיד לו כאן edit ו-paste, עשינו אותו פה, נגיד לו כאן pixels, ושוב פעם אנחנו מקבלים את זה, אפשר גם להגדיל אותו קצת, לא אותו מדי, בואו נגדיל אותו, שמה יתפוס כמה שיותר, ושוב פעם התמונה צריכה להיות מעל סליחה, התמונה צריכה להיות מעל המסכה, מכה שימני וקריאת קליפינג מסק. וכבר אנחנו יכולים לראות שקיבלנו פה משהו ממש יפה, גם עם את השפתיים וגם את הכל. אנחנו מקווים מאוד שנהנתם בסרטון שלנו, אתם מוזמנים לראות עוד סרטונים ועוד טיפים באתר של מיכאלת סולו. חפשו אותנו בגוגל סולו, עיצוב גרפי אונליין, ותמשיכו ליהנות מטיפים יפים והמון טריקים נחמדים. שיהיה לכם שבוע טוב, ותודה רבה שצפיתם בסרטון שלנו, סולו, עיצוב גרפי. שלום, כאן סולו לימודי עיצוב גרפי אונליין, אנחנו בית ספר שמלמדים אונליין דרך האינטרנט את מקצועות ההייטק, גרפיקה ומורשבת, עיצוב גרפי, חוויית משתמש, UI UX, וכמובן בניית אתרים ותקשורת חזותית. אנחנו בית ספר שמלמדים ללימודי תעודה ותיק עבודות שנעשה לכל אורך הלימודים, בצורה פרטנית עם מורה שמחובר אליכם למחשב אחד על אחד. אז היום אנחנו הולכים להראות לכם טיפ קטן בתוכנת הפוטושופ, קצת יצירתיות. הסרטון הזה מתאים למתחילים פלוס, מתקדמים, אבל אנחנו ננסה באמת להתאים את עצמנו לכל מי שמשתמש בפוטושופ. נראה את הקיצורים, נראה את התפריטים, ואולי יצליח לכם בצורה מקצועית. התרגיל הזה באופן כללי לא לוקח יותר מ-2-3 דקות, אבל נראה לכם את כל הדרכים, אולי זה קצת יהיה יותר ארוך, אז תמיד אפשר להריץ את הסרטון. אז מה שאנחנו רואים פה זה בעצם חללים פתוחים בצורה של קווים, ובאמת כל מיני דברים יפים, ואנחנו משם נמשיך ונעבוד. אז קודם כל בואו נעשה כאן קוטרול 0, ונתחיל איתכם הכל ממש מ-0, קוטרול 0 בעצם אני רואה את כל המסך, ואנחנו מפה נתחיל, קודם כל אני אשחרר כאן את המסכה שלנו, ואני אזרוק את מה שאני עשיתי, אפילו נשמור אותו לשלב יותר מאוחר. פתחתי כאן מסמך, אני אסגור גם את זה, פתחתי כאן מסמך דף A4, פייל וניו, אתם יכולים ללכת לפרינט A4 ולבקש לרוחב, ואני עובד ממש ברזולוציות מאוד גבוהות, כדי באמת להמתת לכם לראות את כל האפקטים בצורה מקצועית. אז בואו נראה. אני בונה לי פה איזשהו קו מאוד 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 עדין, ואני שם את זה פה לא גדול, ממש הכי עדין שיכול להיות, אני אעשה את קוטרול פלוס שתוכלו לראות את זה, שוב פעם באתי לכלי של הריבועים והעיגולים, ועשיתי לי את זה ממש כך, הכי עדין שיכול להיות, ממש ככה. פה אני אומר לו Shift Backspace, כמובן אפשר להגיע להמון המון דרכים לעשות את אותו דבר כזה, אנחנו רק נפתח שכבה, משהו ששכחתי, פתחתי שכבה, חלון השכבות למי שלא יושב, אצלכם בצד ימין זה Windows ו-Layers. פתחתי שכבה, ואז אני אומר לו Shift ו-Backspace, או Edit,
ופיל, או שיפט F5, איך שאתם רוצים, ואני אומר לו כאן שחור, ממש לא משנה כאן הצבע, כאן הולכים לעבוד על מברשת. עכשיו, מה אנחנו עושים? אנחנו צריכים ליצור איזשהו כימור. אני אומר לו כאן Edit, Transform, ופה יש לכם פקודת Warp. אני בא לכאן, ואנחנו יכולים לעלות למעלה, ולראות שיש לכם פה כל מיני דברים, אנחנו נלך להכי פשוט שיש, לראשון שזה Arc, זה ממש זה, אל תיגעו בערכים, תשאירו את זה ממש כמו שזה, יש לכם פה עוד כל מיני דברים ממש נחמדים, אני הולך שנייה אחת לארק. אז מפה לשם, סיימתי, אני לוחץ על ה-V, או אתם עושים Enter, אותו דבר. עכשיו, אנחנו צריכים בעצם לשכפל את הקו הזה שיצרנו, ואנחנו מתחילים, איך אני משכפל אותו? אני יכול לקחת אותו ולזרוק את השכבה, אני קורא לזה נגיד קו, קרא לו ליין, ואני לוקח את השכבה הזאת וזורק אותה לצירת שכבה חדשה. מה שקרה, קיבלנו פה שני קווים שהם יושבים אחד על השני. ופה אני הולך לפקודת Edit, Transform שוב פעם, ואני אומר לו כאן Flip Vertical כדי שיביא לי את ההופכי שלו. אז קיבלנו את זה, אני יכול לסמן את שניהם, עומד על זה, לוחץ קוטרול פה, לא שם מה שמשנה, או קומנד במי שיש מקינטוש, עומד על הליין קופי וליין, מכה שימני, ואני אומר לו כאן מרג' לייר. שוב פעם לוקח את מה שיצרתי, את הליין קופי, וגורר אותו שוב פעם על יצירת שכבה חדשה, ליין קופי 2, אני עושה לו כאן קוטרול T, לא עובד לנו, בואו נראה, נעשה לו כאן קונטרול T, ואני לוחץ עם שיפט כדי שיקפוץ לי, קפוץ לי, קפוץ לי עד לפה. לא, אפשר לעשות את זה גם בצורה בלי שיפט, אבל אני רוצה ממש לעשות את זה בצורה מדויקת. שוב פעם לוקח את שניהם, ואני אומר לכם קונטרול E או מרג' לייר, קומנד קומנד, קונטרול קונטרול, שוב פעם לוקח את ליין קופי 2, גורר אותו על עצמו, והפעם אני עושה לו קונטרול T, ואם אנחנו נלחץ שיפט פעם אחת, הוא יקפוץ לנו נגיד לכמה שאנחנו רוצים. אנחנו רוצים איזה סימטרי ויפה. אז עשינו כאן איזושהי פקודה, שוב פעם לוקח את ליין 3 קופי, ליין קופי 2, מסמן את שניהם, עומד על הראשון, קוטרול על השני, פה, פעם אחת פה, קוטרול פה, ומכה שמני מרג' לייר, או קוטרול ואי, או קומנד אי. אז קיבלנו את הדבר הפשוט הזה, אנחנו עדיין צריכים להגיע למה שהראינו לכם קודם. אז בואו נעשה לו כאן פקודת אקטן, קוטרול T, או Edit Free Transform, או Command ו-T, ואני אקטין אותו עם Shift כמה שאפשר, לא יותר מדי קטן, גם לא יותר מדי גדול. עכשיו שימו לב, כשעובדים מברשות, לפעמים זה עושה קצת בלגן, אבל אנחנו נעשה את זה בצורה הכי הכי פשוטה שיכולה להיות. אז יש לי את זה פה, השארתי אותו באנטר. אנחנו צריכים להטעין אותו לחלון המברשות שלנו, בתוכנה. אז איך אני עושה את זה? אני אגדיל פה, אני אגדיל לו כאן בפאנל אופשן שיהיה מאוד גדול שנוכל לראות מה קורה. אנחנו פה, הנה החלון שלנו שתוכלו לראות. אז זה בעצם השכבה שלי. אני עומד על האזור הזה, מאוד חשוב לדעת, פה קוטרול, אם אנחנו לוחצים קוטרול כאן או קומנד, הוא מוסיף לנו בחירות. אבל אם אני אבוא נגיד לשכבה פה ולא ילחץ פה קוטרול או קומנד, ילחץ פה קוטרול או קומנד, אז הוא מסמן לכם בדיוק את הבחירה. נוכל לראות שיש כאן איזשהו הבהוב קל. כל ההבהוב הזה. סבבה, אנחנו סיימנו עם זה, אז לחצנו כאן קוטרול, יחזיר בחירה. פה אני אומר לו כאן Edit ו-Define Brush Preset. אז הוא בעצם לקח את הדוגמה הזאת והטעין אותה. אני יכול לרשום לי פה, סתם דוגמה, מברשת חמודה. ומפה לשם אני מאשר אותו ואני אומר לו כאן אוקיי, הוא כבר הטעין לי אותו את המסך שלו, אנחנו נראה איך אנחנו באמת משחקים איתו. אז סיימנו את הבחירה, אני אומר לו כאן Select ו-Deselect, או Control ו-D. את זה אני כבר לא צריך, אנחנו חוזרים לתמונה שלנו, הנה, גם את מה שעשיתי אני לא צריך, ואנחנו ממשיכים מפה, אז יש לנו כאן את התמונה שהכנסתי קודם, פייל אופן, גרירה, זה ממש לא משנה, ועכשיו אנחנו הולכים ליצור כאן איזושהי שכבה, פתחתי שכבה, בואו נראה, זאת היא השכבה שלנו, אפשר לצייר את זה גם למעלה, זה לא ממש משנה, הולך לחלון המברשות, ופה אנחנו יכולים לראות במברשת הכי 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 למטה, הנה מברשת החמודה שלנו. עכשיו, תלוי איך אנחנו רוצים את זה, אם אנחנו רוצים את זה קטן יותר או גדול יותר. זה באמת מאוד מאוד תלוי. אנחנו צריכים להתחיל לצבוע.
אז אנחנו נכנסים בפנים וצובעים, עושים לנו איזשהו קשקוש קטן. בואו נראה, אני מקווה מאוד שיצא לי בדיוק כמו שעשינו קודם, אני מאמין שכן. ניתן פה, ניתן פה, למרות שאפשר עוד לשחק עם זה. ניתן כאן, ניתן כאן, ניתן פה. ככה בקטנה נוכל לראות את מה שיצרנו. בכוונה עושה את זה ככה בצורה הזאת. אפשר גם הקלקות, פשוט להקליק, להקליק, להקליק פה. אז הוא גם כן עושה לנו איזשהו משהו. פשוט בהקלקה, אפשר במריחה, אפשר לדבר על המברשות שעות. אז אני עושה את זה פה. ועכשיו אנחנו צריכים שהתמונה תהיה בתוך. אז אני שם את התמונה מעל, ואני עושה לא פה האזור השמאלי של השכבה, באזור הזה, מכה שימני, ופה אני אומר לו Alt, Control ו-G, או Create Clipping Mask, או Command Alt ו-G. אז התמונה נכנסה לבפנים. כדי באמת להעצים את כל הנושא, אנחנו לחצנו כאן שחור, ונוכל לראות שקיבלנו את זה. אבל אם אנחנו רוצים להמשיך לערוך את זה לדברים כאלה, אנחנו יכולים להמשיך לעבוד על המסכה, לבוא למברשת ופשוט טיק טיק טיק, ואנחנו בעצם משחקים עם הדבר הזה. אז זה באמת מה שרצינו להראות לכם, איך אנחנו בונים את הדבר הזה. אפשר להגיע לאין ספור אפקטים ודברים יפים. נוכל לראות כאן את העין באמת שעשתה לנו כאן עבודה ממש מדהימה. אפשר גם לבוא לקחת את האזור של העין בלבד, ולהגיד למערכת Edit, Copy ו-Merged, Shift, Ctrl C או Alt, Ctrl ו-C. אפשר לעשות כאן Ctrl 0, Ctrl D, לפתוח שכבה מעל הכל, וממש להמשיך לשחק עם זה עוד ועוד, ופשוט להגיד לו כאן Edit ו-Paste, ואז הוא ייתן לנו כאן את מה שאנחנו יצרנו, שזה העין. נוכל לראות שממש עשינו לנו כאן עבודה ממש יפה, רק כדי להראות לכם איך הגענו לכל הטריקים האלה והטיפים האלה. אפשר כמובן להמשיך לצבוע ולשחק עם זה ממש ברמות ממש יפות, אם אנחנו רוצים להמשיך ולעבד את זה בכל צורה שאנחנו רק באמת רוצים, להמשיך לתת לזה אפקטים ועוד אפקטים ועוד אפקטים, רק כדי באמת להביא לפה לרמות, אפשר לראות את רמות הצבע שאנחנו בוחרים פה, ולשחק איתו עוד ועוד ועוד. אז אנחנו מקווים שבאמת נהנתם בסרטון של סולו, עיצוב גרפי, לימודים אונליין. אתם מוזמנים לבקר אותנו באתר, יש לכם אין ספור טיפים, טריקים, על עולם העיצוב הגרפי, ובכלל איך אפשר לקדם את הקריירה שלכם בעולם ההייטק, או לעבוד כפרילנסרים מהבית. אז שיהיה לכם שבוע טוב, סולו, עיצוב גרפי, לימודים אונליין, הבית ספר שיצעיד אתכם קדימה. כנסו לנו לאתר, תקבלו אין ספור טיפים, טריקים, ובאמת ליהנות ממה שעושים. שיהיה לכם שבוע טוב. ביי. שלום, כנסו ללימודים אונליין. אנחנו בית ספר שמלמד אונליין, אחד על אחד את מקצועות העיצוב, עיצוב גרפי עם תוכנות אדובי, פוטושופ, אילוסטרטור, אינדיזיין, בניית אתרים, חוויית משתמש עם וורדפרס, אלמנטור ופיגמה, שכוללת גם עיצוב אפליקציות. בסרטון הבא הכנו לכם איזושהי דוגמה של שני מסכים של אפליקציה ללימודים אונליין, דוגמה מה שאנחנו מציעים במכללת סולו, קורסים שונים, כמובן שזו תבנית, יש פה כמה דברים באנגלית, אני יכול לשנות אותה, לדוגמה הכל, מועדפים, זה יהיה לדוגמה המומלצים. ובעצם מה שאני רוצה לראות לכם בסרטון, איך לחבר תיבה מסוימת למסך אחר עם פיגמה. אז יש לנו שני המסכים האלו, ואני רוצה את העיצוב גרפי שנמצא פה, לחבר למסך הבא. בצד ימין יש לנו את חלון הפרופרטיז, ופה תמצאו את הפרוטוטייפ, אינטראקשן. בגלל שבחרתי את זה, אני יכול בעצם להחליט מתי תהיה אינטראקציה, אז on click, בלחיצה, אני רוצה שזה יעבור, navigate to, high fidelity detail, זה המסך הבא, אפשר לתת להם שמות, ככה להבין על איזה מסך אתם מחברים, ויש פה instant, בעצם אם אני עושה instant, זה עובר ישירות, בואו נראה את הדוגמה, בואו נוכל להכניס אותו לאיזשהו מסך,
פרוטוטייפ, ניקח מסך, אייפון 13, אם אני אלחץ על פליי, יד זה יעלה, אז כשאני לוחץ פה, הוא עובר לי למסך הבא, אני רוצה גם שהוא יחזור. חזר לפרטי הקורס, ניקח את זה, אני יכול גם ידנית לגרור, Navigate to Instant. איך זה נראה? אז אם אתם חוזרים, עיצוב גרפי, יש את הקורסים, וחזר. עכשיו, כדי שזה יהיה יותר מעניין, טיפה יותר זורם, או... בוא נראה איזה אופציות יש לי. Tap, Instant, או Smart Animate. ה-Smart Animate עושה איזה כניסה כזו יותר עדינה, בוא נגיד. Gentle, אפשר לראות, בוא נעשה את זה גם לפה. במקום אינסטנט, סמארט אנימייט, ג'נטל, ושימו לב שזה טיפה יותר, הופ, וחזר לפרטי הקורס, טיפה יותר כזה עדין, כניסה יותר מעניינת. זה מה שאפשר לעשות בהצגה של הפרוטוטייפ, וכמובן שאלו רק שני מסכים, אנחנו מדברים על אפליקציה, יש את כל תהליך האפיון, חוויית משתמש, לבנות מה שנקרא wireframe, קודם את הסרדות של האפליקציה, ולאחר מכן אנחנו מגיעים לעיצוב ולפרוטוטייפ. וזה השלב הסופי בעיצוב האפליקציה. וכמו שאתם רואים, בתוכנת פיגמה מאוד נוח לעבוד, יכול לעבור לפרוטוטייפ, דיזיין, בעצם כדי להכניס את זה לאיזשהו מסך, בחרתי פה אייפון, וכשלוחצים על הפליי זה מוביל אתכם לפה. אתם יכולים גם לנסות בעצמכם איזשהו עיצוב, ולחבר את הפרוטוטייפ עם פיגמה, תוכנה חינמית, אפשר להירשם דרך האתר של פיגמה. זה הכל היום, זה מה שדיברנו עליו, פרוטוטייפ, חיבור בין מסכים לסמארט אנימייט, לעוד סרטונים, טיפים, טריקים, תוכלו לחפש מכללת סולו בגוגל, או בערוץ היוטיוב שלנו, יש לנו המון סרטונים על חוויית משתמש, ייצור גרפי, בניית אתרים. תודה שצפיתם ונתראה בסרטון הבא. שלום, קונסול לימודים אונליין, אנחנו בית ספר שמלמד אונליין, אחד על אחד את מקצועות העיצוב, עיצוב גרפים, תוכנות אדובי, פוטושופ, אילוסטרטור, אינדיזיין, וחוויית משתמש UX UI עם וורדפרס, אלמנטור ופיגמה. היום אנחנו נראה לכם סרטון עם תוכנת פיגמה, שבו אנחנו בעצם נראה לכם איך להשתמש במשהו שנקרא אוטו לייאאוט על כפתורי. אני הכנתי בו מה שנקרא Hero Section, זה יהיה דף הבית, ואני רוצה להוסיף אליו עוד איזשהו, טוב, להגדיל פה את הארטבורד, אני בעצם רוצה להוסיף פה כפתור, שיהיה כפתור הנאה לפעולה. אפשר להשתמש UX UI Online, ואני רוצה להוסיף עוד טקסט, לפרטים והרשמה, נוכל בצד ימין, שבזה בעצם ה-Properties Panel, לשנות את הטקסט, לדוגמה 25, וקליק ימני, אני בעצם רוצה להפוך אותו ל-Auto Layout. הקיצור זה Shift-A, קליק, או קליק ימני, Add Auto Layout. בעצם מה קרה? זה הפך אותו לפריים שנקרא Auto Layout. בצד ימין אני יכול להוסיף לו פיל. נותן לו צבע. מהדרך אנחנו מסדרים בעצם את המרווחים. כי כשיש לכם Auto Layout, נסגור את זה. בעצם בצד ימין מופיעות האופציות האלו של Auto Layout, שיש לנו פה כמה דברים. Horizontal Gap Between Items, זה מרווח בין אלמנטים, כרגע זה לא רלוונטי, אבל אני יכול להרחיב Horizontal Padding, במקום 10 לדוגמה 20, ותראו מה קורה, בצד ימין ושמאל, הגודל באופן אוטומטי מתפסף, או Vertical Padding, אז אם אני אעשה 5, לראות שהכפתור קטן. עכשיו, זה מאוד שימושי, כי אם בעצם אתם מחליטים להגדיל את הכפתור, אפשר לראות שזה שומר על פרופורציה, או אם אני רוצה לשנות את הטקסט ולרשום למידע אודות קורסים שלנו, אני בעצם יכול טיפה להגדיל את הכפתור.
והוא מתאים את עצמו באופן אוטומטי. אפשר גם בצורה ידנית, אתם יכולים לראות, אם אני עובר עם העכבר בצד ימין ושמאל, ממש לשנות, לא יודע אם משנה רק צד אחד, אבל לצורך הדוגמה אפשר כאילו להזיז ידנית. תמיד חשוב לעשות את זה מפה. ואם זה משתנה, נגיד, שוב, פה אין סיבה שזה יקרה, הכפתור צריך שיהיו לו מרווחים שווים, אבל אם זה משתנה, אפשר נגיד ללחוץ על האייקון הזה, פה יהיה 10, ופה יהיה 20, לדוגמה. אבל חשוב שזה יהיה שווה. ובשלב הבא אני בעצם יכול לקחת את הכפתור הזה, קליק ימני, בוא נעגל לו קצת הפינות, פה למעלה, אני יכול לעשות 50, או אולי טיפה פחות, 35, קליק ימני, ו-Create Component. עכשיו, אם אני יוצר Component, אני בעצם יכול ללכת לחלון ה-Assets, אנחנו נמצא אותו פה, את הקומפוננט שלנו, ואני אוכל, בוא נראה איפה נמצא, רק שנייה, הנה הוא. אני בעצם יכול לגרור, דוגמה, יכול להיות שבהמשך הדף יהיו לכם עוד כפתורים, אפשר לגרור אותם ולהשתמש בו שוב ושוב. לדוגמה, אם אני מכניס פה, פה יהיו בעצם הקורסים. עכשיו, אני יכול ללחוץ על הארטבורד, ובצד ימין במקום 4 קולומס לשנות ל-3, ולתת להם טיפה יותר מרווח, זה הגאטר, 30. אז פה יהיו הקורסים, אני יכול להעתיק עם Alt או Option. ולמדת עוד פעם כפתור הנעה לפעולה, למידה נוסף או למידה אפשר גם לשנות, זה לא חייב להיות אותו טקסט, אז לקורסים נוספים. טיפה נקטין, נביא אותו לאמצע. עכשיו, מה שקורה, אם אני לוחץ קליק ימני, go to main component, ומאיזושהי סיבה החלטתם שהצבע הזה לא מתאים, אתם רוצים לשנות אותו, אם נגלו למטה ונשנה את הפיל, שימו לב שהוא משתנה גם פה. בעצם כשאתם יוצרים קומפוננט, חשוב להשתמש בו לאורך כל האתר, דף נחיתה, אפליקציה, כדי שתוכלו לשנות בצורה גורפת. אז מאוד חשוב לעשות אוטו לייאאוט לכפתורים ולשמור אותם קומפוננט לשימוש חוזר. זה הכל בתוכנת פיגמה על אוטו לייאאוט וקומפוננט. אנחנו מקווים שלמדתם מהסרטון, לעוד סרטונים, טיפים וטריקים עם תוכנות אדובי, פיגמה, וורדפרס, אלמנטור, אתם יכולים לחפש אותנו מכללת סולו לימודים אונליין, בערוץ היוטיוב שלנו או בגוגל. תודה שצפיתם ונתראה בסרטון הבא. שלום, קונסול לימודים אונליין, אנחנו בית ספר שמלמד אונליין את מקצועות הייצור ותוכנות אדובי, פוטושופ, אילוסטרטור, אינדיזיין וחוויית משתמש UX UI, בניית אתרים עם וורדפרס, אלמנטור ופיגמה. היום אנחנו ממשיכים, בסרטון הקודם דיברנו על אוטו לייאאוט ואנחנו נמשיך את הדף שיצרנו פה. רק נמחוק את הדוגמה הזו. בעצם אני רוצה להמשיך את נביא את זה לאמצע. אפשר ידני, או שאפשר לעשות פה בצד ימין, align. ואני רוצה להמשיך עם auto layout שקשור לאלמנטים. אז למטה, בעצם מה שאפשר לעשות, קודם כל, אנחנו נעשה פה, נשמור לנו, מה שנקרא styling, יש לנו local style, אני רוצה לשמור טקסט, נקרא לו כותרות, אפשר לרשום למה זה מיועד, אבל אם קראתם לזה כותרות, אז זה. וניקח לנו פונט שאנחנו אוהבים, אסיסטנט, הוא יהיה 45, בולד, מיועד לכותרות, create style. מה שקורה בעצם, אני יכול לשמור style ולשמור גם טקסטים וגם צבעים, אז אני הולך לקולור, צבע לטקסט, הוא יהיה שחור,
הוא לא חייב להיות 100% שחור, אפשר קצת כזה create style, צבע לטקסט. ומאוד נוח לעבוד בצורה הזו, כי אם אני לוחץ ורושם הקורסים שלנו, אני יכול ללחוץ פה על 4 נקודות בטקסט, ואני מוצא פה את הכותרות. באותה מידה גם צבע לטקסט מהספרייה. עכשיו, זה אולי קצת קטן, אז אני יכול, אם כבר אלבשתי טקסטים דרך הטקסט סטייל, ואני רוצה לשנות אותו, אפשר לדוגמה לשנות ל-65 או 70, וכל מה שכבר יש לו את הסגנון הזה, ישתנה באופן אוטומטי. אז זה מאוד מאוד שימושי, כדי שתוכלו לעבוד בצורה יעילה. עכשיו פה יהיו כמה קורסים, נעשה פה ריבוע. אני מעתיק עם Alt או Option. דרך חלון הפלאגן נמצא לנו תמונות שממחישות את הקורסים, אחד מהם יהיה Graphic Design. אפשר פה לסנן, אני רוצה נגיד להשתמש בפרי, ואני רוצה שיהיו לי תמונות לרוחב. יהיה לנו Web Design. ודרואינג. זה יותר איור דיגיטלי, מעולה. מצוין, בשלב הבא אני רוצה להעלות טקסט, אפשר לכל תמונה בעצם לקרוץ על פלוס, להוסיף לה קצת capacity. בעצם המטרה היא שהטקסט יהיה קרי. ואנחנו נכניס עוד פעם טקסט, יהיו לנו זה יהיה עיצוב גרפי. מניעת אתרים. ואיור דיגיטלי. נכניס לקבוצה, Ctrl או Command G במקלדת, ואת כולם יחד, קליק ימני, Add Auto Layout. עכשיו, כשהם באוטו Layout, מה שיכול לקרות, בעצם אני יכול לשלוט במרווח ביניהם, אני יכול ללחוץ פעמיים לשנות, כמו שאתם רואים, את המיקום באופן אוטומטי. ניתן דוגמה עם המרווחים, אז פה במקום 31, נגיד 50. אני רוצה טיפה יותר מרווח, 80. אני יכול לשלוט במרווח. 30 היה בסדר, זה היה לפי הזה, אני יכול לשנות את הסדר שלהם, אז הם שיהיו בשורה. גם באופן ידני, שזה מעולה לכרטיסיות, בוא נראות ככה, בוא ניקח את הכפתור שלנו, לחיצה פעמיים, לקורסים נוספים, ואפשר בפיגמה בצד ימין למעלה ללחוץ על הפליי ולראות בעצם תצוגה מקדימה. מיד זה יעלה, תצוגה מקדימה של הדף שלנו. יש עוד אופציה מאוד מאוד מעניינת, אם אני הולך לפרוטוטייפ, אפשר להוסיף, להכניס בעצם איזשהו מכשיר, נגמר MacBook Pro, בוא נראה איך זה נראה, בוא נראה מה הגודל שעשינו, MacBook Pro 14, כן. נראה אם זה מופיע כמו שצריך, זה בעצם אמור להופיע בתוך המחשב, מעולה. קורסים שלנו, בניית אתרים, עיצוב גרפי, איור דיגיטלי, פה שמרנו את הכותרות, אולי אפשר טיפה להקטין פה, אבל זה בעצם, הרעיון המרכזי זה איך לשמור סגנונות, צבעים, צבע לטקסט, כותרות,
ולהשתמש באוטו-לייאוט וכל מה שקשור לכרטיסיות. זה הכל היום עם נושא אוטו-לייאוט, תודה שצפיתם, לעוד סרטונים, טיפים, טריקים, תוכלו לבקר באתר שלנו, חפשו אותנו בגוגל, מכללת סולו לימודים אונליין או ביוטיוב, ונתראה בסרטון הבא.